זה התחיל בפנייה עם השלט, אז כבר התחילו דפיקות לב, אמרתי, טוב, מה יש לך, תירגעי, כאילו, בסדר. ואני חייבת להגיד לכם שאני כאילו ממש מוחזקת, אני נרגשת ממש, לא חשבתי שאני אתרגש עד כדי כך, אבל סתם לא חשבתי, כי כשיש 6 ילדים, למי יש זמן לעצור ולחשוב? אני מניחה שאם הייתי עוצרת וחושבת, אז הייתי מבינה שזה הולך להיות כאילו ערב מרגש, ואולי הייתי קצת נערכת. אבל בשבילי הדסים זה בית. הדסים זה המקום שהאמין בי. לא, לא, אני לא הולכת לעשות את זה. טוב, תשמעו, זה באמת נורא מרגש אותי. אני מקצוענית. אולי אני לא אדבר, אני פשוט יעלה ואוריד. חיים שלמים זה כאן. אז היה מנהל מיתולוגי צביקה לוי. שתמיד הייתי באה אליו עם כל מיני ג'וקים. לא הייתי תלמידה טובה. ממש לא, לא שרדתי בתוך מערכת החינוך. אבל הדסים המשיכו להיות הבית שלי, אני המשכתי לגור כאן, וזה משהו שצביקה יכול היה לעשות, כי הוא ידע שלא היה לי בית ללכת אליו, הוא לא יכול היה להגיד לי, לכי, כי לאן הייתי הולכת. כשרציתי ללמוד לרקוד, אז היו מגיעים תורמים מחול, אז אני תמיד הייתי הפנים המציגות שמסתובבת איתם, ומראה להם, וכאילו אני הייתי החמודה שצריכה לדבר. אני הייתי עומדת ואומרת להם, איזה כיף להיות בהדסים, ותמיד היה לי דילים עם צביקה. הייתי סוחטת אותו. הוא אמר לי, את תבואי כשבאים התורמים ותעשי איתנו סיבוב. אז הייתי נעמדת מלא, הייתי אומרת לו, צביקה, אני ממש רוצה ללמוד ריקוד בנתניה. ממש. הוא היה מסדר לי מלגה, ואני הייתי באה. ואחר כך רציתי ללמוד צילום, והוא השיג מלגה ולמדתי צילום בתל אביב. ובאמת, הוא תמיד הלך איתי. הוא האמין בי. ואני חושבת שהכוח הזה של האמונה, של המדריכים, של הצוות, האהבה הזאת, זה באמת מה שנתן לי את הכוח לצאת ולהאמין בעצמי בעולם. כי יש הרבה בחורות מוצלחות שם, אבל אני ידעתי שאני ייחודית, כי ככה אמרו לי כל הזמן, כאן. זה משהו שבבית בטח אמא שלי לא הייתה יכולה לעשות, כי לא היה לה יכולות כלכליות. ואני חושבת שהרעיון של לעשות את הכנס הזה, ובאמת שהבוגרים יעזרו לבוגרים אחרים, זה כל כך יפה בעיניי וזה כל כך מרגש.